ריבונו של עולם, אנחנו באים בשמחה רבה מבחינת מודה על העבר וצועק על העתיד, לבוא להודות לך, להגיד לפניך הלל על כל הטובות אשר עשית איתנו ועוד את העתיד לעשות איתנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את אדוני נבורך ואתה בעד עולם ממזרח שמש עד מבוא מהולל שם אדוני רב על כל גויים אדוני על השמיים כבודו ביק אדוני אלוהינו המקביל השבת המשפיל לראות בשמיים ובארץ מקימים מאף עד על מאשבון ירים אביון להשיבים נדיבים אם נדיב זה מהשפות ירים
נדיבים, עם נדיבים ועם נדיבי המון. מושיבי עקרת הבית, הם הבנים שמחה.
לא לנו אדוני, לא לנו, לשמחת אין כבוד. על חסדך, על עמיתך, למה יאמרו הגויים, עיינה אלוהיהם, ואלוהינו בשמיים, כל אשר חפץ עשה, עצבים כסף וזהב מעשה ידי האדם, ולהם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחו, ידיהם לא ימישו, רגליהם לא ירחו, לא יגעו בגרונם,
la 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 אדוני את קולי תחנוני היי כיתה אוסולי ובימי אקרה אפפוני חבר אבן מצרי שאול מצרוני ויגון אמצא ובשם אדוני יקם אדוני מלאת נפשי חנון אדוני בצדיק ולא אינו מאחר שומר פתאים אדוני תלותי
Thank you.
נפלט בינינו מכנות המזדה
עכשיו אנחנו נקרא את הפסוקים של ההפטרה, אחרי התפילה נעשה את כל מי שברכים ואת ה...